החן הקטן יצא אל החצר. ראה את האווזה צולעת ומגעגעת. אווזה, אווזה, מדוע את מגעגעת? איך לא אגעגע ואני יחיפה, אין לי גרביים. נתן לכן זוג גרביים. הלך חן הלאה. ראה את החתול רובץ ומיילל. יאו, יאו, יאו. חתול, חתול, מדוע אתה מיילל? איך לא איילל ואני אחף? אין לי מגפיים. נתן לו חן זוג מגפיים. יאו, יאו, יאו. הלך חן הלאה. ראה את הכלבה עומדת ונובחת. כלבה, כלבה, מדוע את נובחת? איך לא אין בך ואני ארומה? אין לי מכנסיים. נתן לכן זוג מכנסיים. וואו, וואו. הלך חן הלאה. ראה סוס רץ וצוהל. סוס, סוס, מדוע אתה צוהל? איך לא הצהל ועיניי כואבות? אין לי משקפיים. נתן לו חן זוג משקפיים. לקחה האווזה את הגרביים, לבשה האווזה את הגרביים, והלכה לשחות בשלולית המים. רצתה לצוד תולעת, והתחילה תובעת. לקח החתול את המגפיים, נעל החתול את המגפיים, והלך לצוד אכברים. שמעו האכברים וברחו אל החורים. לקחה הכלבה את המכנסיים, לבשה הכלבה את המכנסיים, ורצה אחרי ארנבת. והמכנסיים ארוכים ורחבים. התהפכה הכלבה 3 פעמים. והסוס, הסוס הרכיב את המשקפיים וקפץ ודהר אל ההרים. דהר לימין, דהר לשמאל, ונפל אל בור גדול. באו כולם אל חן וקראו בזה אחר זה. אם אינני יכולה לשחות בשלולית, למה לי גרביים? אם אינני יכול לצוד עכברים, למה לי מגפיים? אם אינני יכולה לתפוס ארנבת, למה לי מכנסיים? אם אינני יכול לדהור בהרים, למה לי משקפיים? אמר חן, אני נתתי ואני אקח בחזרה. החזירו כולם לחן את הגרביים, את המגפיים, את המכנסיים, את המשקפיים, והלכו להם בשלום.